Okay. Roll it. אוקיי, קורינה, עכשיו תספרי לי מה זה אילי בכלל. אילי זה מחשבה לאמנים, אני קוראה לזה מרכז, מקום שבאים אליו אנשים יוצרים לשהות כתובה. כמקובל במקומות דומים בעולם, שיש הרבה כאלה, ושם הם יכולים לעסוק ביצירה שלהם בתנאים של רוגע, שזה מאוד נחוץ לאדם היוצר. זאת אומרת, הם מקבלים מה? קודם כל מקבלים אהבה והערכה, validation, שמה שהם עושים זה חשוב לחברה, ותמיד היה. בעצם העובדה שקיים מקום כזה. הם מקבלים מקום שנותן הרבה תשומת לב לצרכים שלהם, היומיומיים. הם מקבלים סטודיו. הם מקבלים דירת סטודיו, שיש בה גם מקום לשינה ומקום לעבודה, ויש תנאי עבודה, זה לא בית הבראה, זה מקום עבודה. אומנות זה עבודה. הם מקבלים אוכל? יש מקומות בעולם שהגיעו למצב שיכולים לתת ארוחה ונותנים אפילו מלגות. אנחנו בתחילת הדרך ושואפים להגיע לזה. אתם לא נותנים בינתיים אוכל? יש תקופות שיש לנו תקציב ואז אנחנו משלמים במסעדה במקום או למבשלת. כשיהיה יותר אז נוכל לתת את מלוא הארוחות. מי תומך בכם? זה אנשים פרטיים בדרך כלל? אנחנו עמותה, וכדאי להדגיש מה זה, אנחנו לא עמותה שהוקמה על ידי ממסד, אנחנו גראסרוט. זאת אומרת, מישהו בעם החליט שמשהו נחוץ. וזה בעצם, אני אומרת, זה השלב שאתה מפסיק להיות אזרח ילד. ברגע שאתה בא ואומר, היי, ראש העיר, אני צריך משהו תעשה, אז אני אזרח ילד. והוא האבא שלי. ברגע שאני אומרת, יש לי חלום ואני פועלת להגשים אותו, באותו רגע התבגרתי, הפכתי להיות לאזרח בוגר. ואז אני פונה לעוד חברים ועוד ידידים, ולאט לאט נוצר הגרעין של אנשים שהם מצטרפים לשיגעון הזה ביחד, ואז ארגונים וקורפוריישן ופנדיישן, כל מי שרק יכול עוזר. ומה המשמעות שזה דווקא במעלות תרשיחא? יש לזה איזו משמעות, כאילו שזה עיר שהיא יהודית ערבית? מעלות תרשיחא היא לא בדיוק עיר יהודית ערבית, אלא היא מקום יחיד בארץ שבו עיירת פיתוח יהודית וכפר ערבי יש להם רשות מוניציפלית אחת, משותפת. כן, אז זו עיר אחת. רשות מוניציפלית, אבל הם שומעים כל אחד על העצמאות המוניציפלית הנפרדת שלהם גם כן. למה בחרנו כאן? זה חלק מן הפרויקט הוא... הילי זה לא מושבת אומנים כמקובל בעולם. בדרך כלל מה שאני מצאתי במחקריי ובחיפושיי אחרי מקום לאומנים, היה מקום שמשמש כמו מבדד, רטריט. זה כמו מגדל שן כזה, שמסתגרים בו, לא לשמוע מאף אחד, לא לדעת מאף אחד, ובעצם מחזקים בזה את החומה ואת הבידוד שבין האומן, האיזוליישן בין אומן לקהילה. שזה מצב לא בריא לחברה ומיותר, בוודאי לא אמיתי. האמת היא שחברה צמאה וכמאה להכיר את היוצרים ואת היצירות שלהם, ולהפך יש צורך בפידבק הזה. יש עושר עצום מזה שאתה יכול שיר שקראת מיד בחבורה להשמיע אותו. ופה גם באים ערבים. זאת אומרת, זה פתוח לערבים ויהודים. אז כיוון שזה נעשה בתוך קהילה, והמטרה היא שזה יהיה בקהילה, ושזה יהיה בקהילה שרחוקה מהמרכז התרבותי וצמאה לזה, וכיוון שהמטרה היא שזה יהיה מקום שפתוח לכל, כפי שרציונלית בחברה דמוקרטית, ברור מאליו שבאים כל מי שחי בעולם, יהודים, ערבים, נוצרים, ספרדים, אבל זה הפך לאישו כזה, שפה גם באים ערבים. אני בחרתי את המקום הזה בגלל שבהתחלה חשבתי שאני אקים שני מקומות, אחד בכפר ערבי ואחד ביישוב יהודי. וחיפשתי בעצם מקום להתחיל, אפילו פיילוט פרויקט, מקום קטן שיש דירות ישנות, להתחיל משהו. שהמטרה היא לבנות ויש לנו 10 אקרס לבניין קבע. אבל במיוחד אני חיה כאן, וזה גם כן חלק זאת אומרת, ההחלטה להקים את אילי נבע מאושר של סיבות, שמקורם בהיותי כאן
ועכשיו, ומודעת וקשובה לצרכים שלי, לצרכים של הקבוצה שאני שייכת אליה, האנשים היוצרים כסופרת, ושל הקהילה בארץ.